אחת הייתה מדינה יהודית ובשטחה גרו ערבים, וכל יום הם היו באים למדינה ומשתמשים בשירותיה. הם היו שולחים ח"כים לכנסת, הם היו מקבלים חשמל ומים מהמדינה, והמדינה אפילו דאגה למחבלים שלהם לחינוך חינם בזמן המאסר. והערבים אהבו את ישראל מאוד מאוד, כי ידעו שהיא שוחרת שלום ומוכנה לוויתורים כואבים, והמדינה הייתה מאושרת. אך הזמן חלף לו, ודרישות הערבים הלכו וגדלו, ולעיתים קרובות המדינה חלמה על קץ הסכסוך. ואז הערבים החלו יום אחד להתבכיין, והמדינה אמרה להם, בואו ערבים, בואו ניפגש באוסלו ונגבש הסכם שלום ותהיו מאושרים. אנחנו כבר גדולים מדי בשביל סתם לדבר על שלום, אמרו הערבים. אנחנו רוצים ליהנות, אנחנו רוצים עצמאות. את יכולה לתת לנו עצמאות? אני מצטערת, אמרה המדינה. אין לי עצמאות לתת לכם. אבל יש לי נשק, רוצים? קחו את הנשק ותבנו איתו מנגנוני ביטחון משלכם. ואז הערבים קיבלו נשק מהמדינה, והמדינה הייתה מאושרת. אבל הערבים התחילו להשתמש בנשק נגדה, והפסיקו לדבר על קץ הסכסוך, והמדינה הייתה עצובה. ואז יום אחד הערבים חזרו לדבר על קץ הסכסוך, והמדינה רעדה מרוב שמחה ואמרה, בואו ערבים, בואו נעבוד בשיתוף פעולה, ואז תהיו מאושרים. אנחנו יותר מדי מתוסכלים בשביל לשתף פעולה, אמרו הערבים. אנחנו רוצים אוטונומיה, שיהיה לנו קל לחיות. אנחנו רוצים משטרה משלנו, וממשלה משלנו, ומערכת חינוך משלנו, ותקשורת משלנו. את יכולה לתת לנו אוטונומיה? אבל אין לי אוטונומיה לתת, אמרה המדינה. זו הארץ שלי. אבל בואו וקחו כמה ערים שלי, שכם, יריחו, עזה וחברון. נקרא להן שטח A, אז תהיו מאושרים. הערבים לקחו את הערים שהמדינה היהודית נתנה להם, והמדינה הייתה מאושרת. אבל הערבים זה לא הספיק, והם חזרו להשתמש בנשק שהמדינה נתנה להם כדי להרוג את אזרחיה. וכשהערבים הסכימו שוב לבוא לדבר עם המדינה היהודית על קץ הסכסוך, המדינה הייתה כל כך שמחה שהיא נתנה להם את כל רצועת עזה ללא תמורה. קחו את גוש קטיף, אמרה המדינה, הקימו לכם את סינגפור של המזרח התיכון. כבר לא מספיקה לנו רק עזה, אנחנו רוצים להמליך עלינו את חמאס, אמרו הערבים. יש לך בעיה עקרונית לדבר עם חמאס? הפרטנר שלי הוא אבו מאזן ברמאללה, ואיתו אמשיך לדבר, אמרה המדינה היהודית. לי לא כל כך אכפת את מי אתם רוצים להמליך. בחרו הערבים בחמאס והקימו תשתיות טרור בכל רחבי רצועת עזה, והמדינה הייתה מאושרת, אבל לא מאושרת ממש. ואחרי הרבה זמן, הערבים חזרו שוב להעלות דרישות בפני המדינה. אני מצטערת ערבים, אמרה המדינה, אבל לא נשאר לי שום דבר לתת לכם. הלוואי שיכולתי לתת לכם משהו, אבל לא נשאר לי כלום. נתתי לכם את כל שטח A ואת כל רצועת עזה, שחררתי מחבלים, הסרתי מחסומים, העברתי כספים, מלט, חשמל, מים ותרופות. ועכשיו אני סתם מדינה יהודית חלשה וחבולה. אני מצטערת. אנחנו לא צריכים הרבה עכשיו, אמרו הערבים, רק לראות קצת טילים ופצצות. אם כך, אמרה המדינה היהודית וזקפה את עצמה כמה שרק הצליחה, אם כך זה משהו שגם מדינה חבולה ומוכה כמוני יכולה להיות טובה בשבילו. בואו ערבים, בואו תראו עליי טילים ופצצות, אני לא אעשה לכם כלום. והערבים ירו טילים ופצצות, והמדינה היהודית הייתה מאושרת.